בחדור פורח, ספר לי סיפור מרגש, או אולי סיפור מותח, ספר סיפור אגדה, גם לשמש גם לירח. זאת אגדה ממש מפתיעה. איזו אגדה זו? לא, רומם, אל תגלה. אתה תקלקל לנו את כל ההפתעה. אם כך, לא אומר דבר. לפחות תאמר לנו מה שמה של האגדה. אני בטח מכיר אותה. לא, רומם, בבקשה, אל תגלה. תן לנו לנחש. בבקשה. הבנתי. משחקים במשחק הניחושים, אה? אם אתם רוצים. רוצים! בטח שרוצים! אתם תשאלו שאלות ואני אענה לכם בכן או לא. בהגדה הזאת יש מכשפה? לא. חבל! אני דווקא אוהב מכשפות. בהגדה הזאת יש נסיך או נסיכה? כן. ידעתי. בהגדה הזאת יש במקרה גמדים? גמדים דווקא יש. אני יודע, זאת האגדה על שלגיה ושבעת הגמדים. לא שוב ושוב. אוף, באיזה סיפור יש גמד? אמרתם גמד, הגעתם מיד. ביקשתם עזרה, הנני כאן. אני לרשותכם בכל עת וכל זמן. ספרו לחברים מה הצרה, מיד אגיש לכם עזרה. רומן, הגמד הזה משתתף באגדה שאתה עומד לספר? מיד נדע. שלום גמד, אמונה לי בבקשה, מה שמך? לא מגלה. מה? לא מגלה ולא מגלה ולא מגלה ולא. היי, שמעתם? אם כך, זה בדיוק הגמד שמשתתף בהגדה הבאה. אולי הנסיכה והצפרדיה? היי, עכבר, אני נראה לך צפרדיה. אני לא עכבר, אני עטלף, וקוראים לי לב. ומה אתה? אני אישון, יותר מזה אני לא מגלה שום דבר. אני כבר סקרנית לדעת מי הגמד הזה. ואיזו אגדה אתה עומד לספר? בת התוכן. אני מקווה שזה סיפור מעניין. מאוד מאוד מעניין. את הסיפור הזה איבדה אסי ויינשטיין, עירה טובית אוריאל. בארץ רחוקה, הרחק הרחק מכאן, חי מלך צעיר וסקרן. המלך רצה להכיר אישית את כל נתיניו. בכל ארוחה היה מזמין המלך תושב מהממלכה. יום אחד, הזמין המלך את התוכן לסעוד על שולחנו ולספר על עצמו. או, ברוך בואך, אדון תוכן. נכון, אני אדון תוכן, כן, כן. שלום, כבוד המלך הרם, אתה המלך החכם בעולם. שניכנס, אדון תוכן? חן, חן, אחריך. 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 טוב. היי, לפנות לצד שמאל או ימין? ימין. איזה ארמון, אני לא מאמין. יופי. איזה יופי, אין מה לומר, הארמון שלך מלא פאר והדר. תודה רבה. ובכן, ספר לי על עצמך, אדון תוכן. אינני יודע לך דבר, זה לא ייתכן. אני תוכן בין תוכנים בשושלת של למעלה מ-300 שנים. אנחנו מעבירים, כבוד המלך, את הידע מאב לבן. מאב לבן? אני מקווה שהבן שלך תוכן. כבוד המלך, לי אין בן, בת יש. מה זה משנה בת או בן בחיי? אני מקווה שלי יהיה בן, שימלוך אחריי. כבוד המלך, אתה ממש מצחיק, הרי אין לך אפילו אישה. זה נכון, אני צריך שיהיו לי צאצאים, הרי המלוכה עוברת בירושה. אם כך, אדוני המלך, ביתי יפהפייה. יש לה שיער כאור השמש, עיניים בצבע דבש. היא מאוד מיוחדת, עליך לשאת אותה לאישה. ספר לי, במה מיוחדת היא? היא... כן? היא... ובכן? היא טובה זהב מקש. טובה זהב מקש? אבל זה לא ייתכן. באמת, באמת. אבל זה לא יאמן. בהחלט, בהחלט. אדוני המלך, אני ממליץ לך להתחתן עם הבת של התוכן. אתה תהיה המלך העשיר ביותר בכל העולם, אבל אל תספר את הסוד הזה לכולם. אינני אוהב סיפורי כזב. אעמיד אותך ואת ביתך במבחן. בסדר, בסדר. כבוד המלך הרם, לא צריך לעשות מזה תררם. אני מצווה כי מחר עם אור ראשון תגיע ביתך לארמון. נעשה כל מה שתדרוש. היא תשלח למרתף, ובו יהיה קש בגובה ראש. מתי? מחר.
אולי אפשר בשבוע הבא, מחר אנחנו מוזמנים למסיבה. לא מחורתיים ולא בעוד שנה. מחר עם שחר שתתייצב הקטנה. למה להתרגז? אין בעיה. אוי ואבוי, מה עשיתי? אויה. ואם שיקרת ולא אמרת אמת, מות תמות בת התוכן. תמות? בהחלט. אל דאגה, כבוד המלך הרם. אתה מלך נחמד, אדיב וחכם. להתראות. יש שלום. נבהל התוכן ונבהלה ביתו. אך למחורת באו התוכן וביתו אל מרתף הארמון. מכל הרמות הקש, עלייך לטוות חוטי זהב עד אור ראשון. ואם לא תעשי כן, יהיה זה יומך האחרון. אפשר להפוך צמר בחוט משי גם. אך קש לא יהפוך לזהב לעולם. מה לעשות? אוי, זה נורא. איך הסתבכתי שוב בצרה? אבי סיפר שאני נערה אשר לטוות קש לזהב יכולה. מה אעשה עכשיו? איך אהפוך את הקש לזהב? מה לעשות? אוי, זה נורא. אני לרשותך בכל עת וכל זמן, ספרי נא על מה, מה הצרה? מיד אגיש לך עזרה. אני בצרה. לא נורא, נערה. תושיט לי עזרה. בלי כל בעיה. אך מה תשלמי בתמורה? לעזרה. אין לי דבר, רק טבעת פשוטה. השווי שלה לא עולה על פרוטה. עזור לי גם את, סליחה ותודה. בלעדיך אני עבודה. אין לך דבר רק טבעת פשוטה. השווי שלה לא עולה על פרוטה. עזור לך. תודה. אין בעד מה. אתחיל מיד במשימה. וכך היה. כאשר בא המלך, הוא נפעם למראה המופלא, ערימות של זהב עד התקרה. עמדת במשימה הראשונה, בת התוכן הקטנה. רואה, כבוד המלך, אפשר לומר שאבי לא סתם דיבר. זה לא ייתכן, זה לא יאמן. איך עשית זאת, בת התוכן? זה היה פשוט. אפשר לומר, קלי קלות. יופי. ועכשיו אוכל לשוב אל ביתי, תודה ושלום. תחזרי אל ביתך, אבל לא היום. אשלח אותך אל אורוות הסוסים עכשיו. שם תהפכי את כל הקש לזהב. אין בעיה. אם כבוד המלך ציווה, אגש כעת אל אהובה. אבל אם שיקרת ולא אמרת אמת, כן? מות תמות בת התוכן. תמות? בהחלט. ישבה הנערה לבדה ובכתה. מה לעשות? אוי, זה נורא. איך הסתבכתי שוב בצרה? אבי סיפר שאני נערה אשר לטוות קש לזהב יכולה. מה אעשה עכשיו? איך אהפוך את הקש לזהב? מה לעשות? אוי, זה נורא. מאין תבוא העזרה? אני לרשותך בכל עת וכל זמן, ספרי נא על מה, מה הצרה? מיד אגיש לך עזרה. תגידי, תגידי, למה את בוכה? ספרי לי, ספרי לי, את שוב בצרה? המלך ציווה, פיקד ודרש, שהפוך לזהב את כל הקש. איך אני יכול כך להשאירך? אהפוך את כל הקש לזהב, אם תתני לי בטובך את הצמיד שעל ידך.